היי, כנוע משיאננדה, והיום אני הולך לדבר איתכם על חומר מילוי למפיצי ריח ומוצרי ביסום. באתר שלנו אתם יכולים למצוא חומר אקולוגי על בסיס גליצרין, מקור מתחדש, שבעזרתו אתם יכולים לעשות מגוון של מוצרי ביסום. מפיצי ריח עם מקלות, ספרי ביסום לבדים, וכמובן החומר הזה משמש גם כחומר מדלל למפיצי ריח חשמליים. אז איך בעצם עובדים איתו? כל מה שצריך לעשות זה לקחת את החומר מוכן לשימוש, ולהוסיף לו שמן ריח. תלוי במוצר שאתם רוצים לייצר. אם אתם רוצים להכין מפיצי ריח, למשל, לוקחים את החומר הזה ומוסיפים לו 20-30% שמן ריח. ספרי ביסום לבדים, ניתן להוסיף 5% שמן ריח לחומר הזה, ולא צריך להוסיף לזה יותר שום דבר. מפיצי ריח חשמליים, תלוי בכם, כמו כל מוצר, כמה אתם רוצים את הריח מרוכז. ההמלצה שלנו היא להתחיל עם 50% שמן ריח, 50% מהחומר דילול, ולראות איך השמן מתנהג. כמובן שהאחוזים משתנים לפי כל שמן ריח, יש שמנים חזקים יותר, יש שמנים חזקים פחות, אז מומלץ לעשות טסטים ולראות כמה שמן ריח אתם צריכים להוסיף. כל השמנים באתר שלנו מתאימים גם לנרות, גם למוצרי קוסמטיקה וסבונים, וכמובן גם למוצרי ביסום, כמו מפיצי ריח וספרי ביסום לבדים. שיהיה לכם בהצלחה בהכנות, ואנחנו כאן לכל שאלה שתרצו.